ימי, חבר'ה, לא להיבהל, זה שיר ראשון אצל הרב האחרון.
קצור, קוראים קוס מהחלון למטה, קוס מהחלון, אין סורגים. הוא לא אחז הבריסקרוב שהוא מבקש ממנו לאחוז את זה עם הבריסקרוב. אם אפילו אבי הבוכה, די, קוראים קוס מהחלון. אני אגיד לך. מה הוא אמר? קודם כל, אפשר לראות בעולם הזה, זה לא יקרב לעולם הבא, וכל מי שנמצא יבוא לבית הזה. גם כן יהיה משתף של הברכה הזאת. דבר שני, להודות לכל מי שהשתתף בשמחה של אתמול, להגיד לאלה שמסרו את נפשם, כמו שמואל נמצא פה, מי שלא נמצא פה, ישראל לא נמצא פה. מי נמצא לו? מי נמצא את נפשו יותר כאן? כל מי שמסר את נפשו פה, זה לגבי החלק הזה, הקרובים עושים להודות בהם, אבל בעיקר למי שעדיין נמצא פה, אנשים שמאתמול אני ראיתי השמחה שלהם, הייתה יותר משלי, זה שמחה לא טבעית, זה שמחה פנימית שהיא פרצה. זה לא באופן טבעי, אני פשוט לא מוצא הסבר טבעי כלל בעיקר, אני יופתעת מאוד. כולם אוהבים את יוסי, כולם אוהבים את יוסי. כולם אוהבים את יוסי. לא האמנתי, לא האמנתי שבחלום זה היה ספורה, ספורה, התפורה היא גם מאוד יפה, אני מרגיל. אבל לא האמנתי, פשוט לא האמנתי שיוסי, לא, לא. כולם אוהבים את יוסי. זה דבר נוסף. לא האמנתי שיש כזאת רבה. זה בנה פלא. זה לא העניין של... שתשמע את זה. כן, אבל שתשמע. תשמע את משהו אחר. שמע את הקלה? זה לא העניין של... שמע את שורית אותה. שתי כמה חודשים, לא אוכל אותה, לא ידעתי שמי נזריך. אז אני כבר ידעתי ש... שאלה זה מנזריך, אבל שורית. קשה מאוד להגיד, זה באמת יהלום, יותר מזה לא יכול להגיד. מה זה מציעה ממש? באמת יהלום, יותר מזה לא יכול להגיד. תודה רבה לרב לזרוע, שהוא עושה את משהו על ישראל הכולם פה, והוא שלא בפגעתו, מתאים את עצמו. תודה רבה לכל מי שנמצא פה, לכל מי שנמצא פה. יש לנו, שמואל אח שלי רוצה להודות, הוא... את הגב הזה מיותר, זה לא.
בנימין זה מטרף, קראנו אופניו של רבינו, זה הברכה שלו. משה אור. וזו הצרצה וזו הברכה כולה בתורה, אך להזכיר לברכה צריך בתורה, דבר קטן. למה זכור הדבר לעבדיך? זה לשון זכר. זה הכוח של האיש לזכור בתורה. תן בלבינו בינה להבין, זה הכוח של האישה. הבינה, בינה זה כדור של האישה. בינה יתרה מתנה בה. תן זכור הדבר לעבדיך לזכור בתורה של האיש, ואילו להבין בתורה, להרגיש. תראו שם מוח ולב. מוח זה מוח קנייני גברייתא, שייך לאיש. חשיב של המשל מוח קנייני גברייתא, שייך לאיש, ואילו הלב. לב מבין, זה שייך לאישה. בינה יתרה מוח ולב זה איש לאישה. המוח והלב זה יחס כאילו שישה. מוח, אני לא ראית הלב, זה הלב המרגיש, תן בלבין מן הלבין, אז כאילו שמור את מול מבט. עד הגבוה אומר, יש תמונת לב, ואם אל הגבוה אומר לב טוב, עוד טוב גמים, אחרי לב. עניין של ספירה זה שסתרתי 45 גנני תורה, שקשור של המשלן, ואילו הלב, תיקון הלב. עד הגבוה אומר לב, ואם אל הגבוה אומר לב טוב, זה שייך לאישה. אני נמח, זה מתן תורה שלם. שרנו על מתן תורה, כולנו ביחד, נשאר לברור. יאללה תשמעיה, כולם חומלת גילוי אליהו, של הכלה, ואין כן יוסף. בנימין, בנימין, דרוגן.